אני חלשה. כיף להיות בצבא? אני פשוט אומרת לעצמי, דורון, את הולכת לקרבי, את חזקה, אבל לא באמת. יום אחד, אשחה מחוץ לכל זה. את אומרת לעצמך שאת רוצה את אותם הדברים כמו כולם. אבל את לא. כולם אומרים לי שטוב לי, אבל רוב הזמן אני לא מסוגלת. אני לא מסוגלת לנשום. האם אני צריכה לעמוד מול כולם? או פשוט להיכנע ולשתף פעולה ולהתגייס בניגוד למצפון? אני לא מסוגלת לנשום.